אנחנו יודעים כמה המצב נזיל גם בדרום, בגבול הדרום, והיום צה"ל משיק מערכת חדשה, מערכת שלא הייתה קיימת עד עכשיו, וזו מערכת שתגדיל את ההתראה גם עבור אותם כוחות ששוהים בשטחי כינוס סמוך לגבול בעזה, ואנחנו יודעים כמה פגיעות בנפש היו בעבר במקרים האלה. אנחנו שמחים לארח לראיון את רב סמל ברק חמו, הוא הוגה ומפתח מערכת ברק. שלום לך. שלום וברכה. אתה מיחידת החימוש המרחבית בפיקוד דרום, ספר על המערכת הזאת קודם כל. אז קודם כל אני אגיד שבמסגרת הפקת לקחי צוק איתן, הוצג לנו הצורך במתן פתרון התרעתי לחיילים בשטחי כינוס. ואחרי שבחנו את הדרישה, יש ביכולתנו לפתח את המערכת. המערכת שיצרנו זה מערכת ניידת, קלה לנסיעה ולתפעול. הלוחמים בשטח זה מי שיתפעל את המערכת. היא מסוגלת להתחבר לכל כלי רכב ורקם בשטח, ועברה סדרת ניסויים בהצלחה. היתרונות שלה זה שהיא זולה משמעותית למול החלופות שהוצאו לנו מחברות אזרחיות. כן. והיא מתחברת למערכת ההתראה הארצית, כך שההתראה היא אוטומטית ובזמן אמת. זו בדיוק הייתה אמורה את השאלה הבאה שלי. זו מערכת, היא לא אוטונומית, כלומר, היא לא מערכת שקולטת ועל פי זה, אלא היא מתחברת למערכת ההתראה הגדולה, אבל מביאה את האותות לשטח. נכון, היא ניידת, אפשר לחבר אותה לכל מקום, זה פשוט, זה מה שהצבא היה צריך. משהו קומפקטי, שכל גדוד שם את אצלו, וככה יש הדקה באותו אזור שיש התראה. כלומר שברגע שביישוב סמוך יש התראה למרגמה או ליציאה, המערכת הזאת קולטת את זה ומתחילה לצפור גם בשטח שליד. כן, אפילו יותר מזה, היא לא מסתמכת על יישוב סמוך, היא מסתמכת על המיקום שלה עצמה. זאת אומרת, היא בנויה על, עוד פעם, על מערכת האותות שיש בארץ, אבל כל מערכת יודעת איפה היא נמצאת ומטריעה לפי המיקום שלה. תשמע, בדרך כלל, אתה הזכרת את זה גם, פונים לכל מיני חברות אזרחיות גדולות שמפתחים מערכות כאלה. כאן עושים את זה בתוך צה"ל, זה חיסכון גדול. כן, תראה, החברות אזרחיות הציעו לנו סכומים גדולים, ולא רק זה, גם הזמן שהם נתנו לנו עד שהם ינתקו את המערכת, זה לא התאים לצרכים המבצעיים. וכאן אנחנו נכנסנו לתמונה, מחלקת אלקטרוניקה, אני שהובלתי את הפרויקט. קודם כל עשינו את זה בזמן קצר מאוד, וחסכנו סכומים רבים. אבל מה, יש לך את הציוד, את המעבדות לייצר כזה דבר, לבדוק את זה? איך? כן, אנחנו נמצאים במעבדת אלקטרוניקה גדולה, שיש פה גם אנשים עם בעלי ידע נרחב באלקטרוניקה, יש לנו את היכולת, ואנחנו תמיד מחפשים איך לעשות מעבר, לא רק את התחום ההחזקה שלנו, מה שאנחנו אמורים לעשות, אנחנו תמיד מנסים למצוא בעיות שונות, למצוא להם פתרון. אוקיי, עכשיו ברק, תאר לי את הרגע בניסוי, פעם ראשונה שאתה רואה שזה באמת עובד, איך אתה מגיב? תראה, זה תחושת סיפוק גדולה, זה מעורר בך את הרצון להמשיך, לפתח מערכות אחרות, ומבחינתי זה הישג גדול. כאילו שיצרתי לצבא מוצר שתואם בדיוק את הצרכים שלו וחסכתי המון כסף בזמן קצר. עכשיו, קוראים לך ברק חמו, למה קוראים ברק? זה בגלל השם שלך? כן, בגלל השם שלי. המפקדים שלי החליטו שהם רוצים שכך תיקרא המערכת. יפה. רב סמל ברק חמו, הוגה ומפתח המערכת החדשה הזו. ברק, תודה רבה לך. תודה רבה.